שאלו אותו מה תרצה להיות כשתהיה גדול. כן, ואצלנו פעם זה נחשב המקום המזוהם ביותר בפסולת רעילה, והיום רמת חובב עוברת שינוי תדמית. השכנים הבדואים ותושבי באר שבע שהתלוננו בעבר על הזיהום, מוזמנים היום לטייל ולהנות במקום מחדש. כתבתנו לענייני איכות הסביבה רחלי אפרים ביקרה שם. השם רמת חובב נקשר לזיהום, ריחות לא נעימים וחומרים מסוכנים. במסגרת המהפכה הסביבתית שמתרחשת כאן בימים אלו, גם שמו שונה, הכירו את נאות חובב, פארק אקו-תעשייתי. היום למעשה אין זיהום. אם את רואה את המפעל הזה, כך זה קורה בכל המפעלים, הכל בצנרת, אין שום הזרמה לקרקע, ותוך שנתיים שלוש המקום הזה יהיה נקי לחלוטין, לא רק מזמין, יהיה גם פה אגם עם ברבורים וברווזים לטובת הילדים. במקום הושקעו כמיליארד וחצי שקלים בשיפור התשתיות להגנה על הסביבה, בטיפול בשפחים ובאמצעים להפחתת פליטות מזהמים מהמפעלים שבאזור. הייחודיות של הפארק הזה זה עבודה בסינרגיה, מפעל שחומר אצלו הוא מזהם עובר לטובת מפעל אחר לייצור. במקום אפשר להבחין במפעלים המייצרים את הפסולת הרעילה בארץ, לצד שבילי אופניים, עצי דקל ואפילו גידולים חקלאיים. אל יתן למות רגליך, אל ינום שמריך. השטח הזה שימש בעבר להזרמה והתמנה של שפחים תעשייתיים. כיום הוא שוקם ועליו יוקם מתקן סולרי הגדול בישראל. המתקן צפוי לספק חשמל בכמות שתספיק ל-25 אלף בתי אב. בגלל ירידת מחירי הציוד, בגלל עלייה של הנצילות והטכנולוגיה יותר מתקדמת, אנחנו ניתן פייט מאוד רציני לגז ונייצר פה חשמל זול, נקי. לא רחוק משם, במפעל קופלקס, סגרו את השלטר וחיברו את המפעל לרשת הגז הטבעי. ברגע שאנחנו היום נחבר את אזור התעשייה כאן, כמו שחיברנו מפעלים נוספים, עלויות האנרגיה למשק ירדו בכמעט 3 מיליארד שקלים בחודש. אמנם מהריחות עדיין קשה להתעלם, ועדיין יש מפעלים שחורגים מהתקן וממשיכים לזהם. עוד ארוכה הדרך עד שיטפלו במפגעים שהוזנחו שנים, אבל נראה שהפארק האקו-תעשייתי